לכולם, ערב טוב, אנחנו כאן ברדיו גלי ישראל ב-106.5 FM, 94 FM ו-89.3 FM כאן בגבעת זאב ברדיו המקסים הזה שקוראים לו רדיו גלי ישראל. אנחנו כאן עם מיכאל אנקרמן, מה שלומך מיכאל? זהו, אכלת כבר חמץ, ברוך השם. טוב, אנחנו כן, בתוכנית ראשונה מאז פסח, ראשונה מאז פסח של אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת שמיני תשפ"ג. אנחנו נהיה פה עם מורנו ורבנו הרב שמואל אליהו רבה ראש לעיר צפת בתכונית אקטואליה יהודית. בוא נתחיל עם זה שאנחנו נגיד ערב טוב. אני יודע שנהוג להגיד קיץ בריא עכשיו, אבל קצת קשה להרגיש את זה. קיץ בריא הרב. אמן, אמן. אצלנו אומרים תזכו לשנים רבות נעימות וטובות. אמן. קיץ, לא חורף, גם קיץ, גם חורף, גם השנה, גם שנה הבאה. אמן. אמן ואמן. הרב, יכול להיות שיש כאלה שהמשיכו להגיד משיב הרוח ומוריד הגשם? כמעט אני הבוקר בתפילה התבלבלתי. אבל מיד ככה נזכרתי שאנחנו עכשיו מוצאי... מוצא פסח, המימונה, זה הזמן להגיד מורד הטל. כן, זה הזמן למורד הטל. וזה עכשיו נזכה לראות את הגשמים באיתם. אמן. אבל אפשר להגיד שזה בגשמי ברכה עכשיו או לא? תשמע, לא יודע איך זה בכל הארץ. בצפון זה מתי גשמי ברכה. זה ממלאים את הכנרת, וכל פעם שאנחנו הצפוניים מסתכלים על הכנרת, רואים אותה מתמלאת. נתמלא לנו הלב, ברגשי תודה וברכה. זה לא רק הכנרת, זה מי תהום, זה השקיה לעצים. השאלה עכשיו, זה הורס את התבואה. הרי אדם שטעה בקיץ ואמר משיב הרוח מוריד הגשם, חוזר. נכון. כי זה כללה שיורד גשם בקיץ. אני מציע למחוק את המילה שלה מהסדר יום. כי זה פחות ברכה. ישמע חביבי, הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. אין ספק. אני לא יודע את זה, אין ספק. ו... אנחנו בטוחים שזה מביא לברכה. באיזה דרך בדיוק אנחנו חלקנים, אני אומר שהנה, הכנרת מתמלאת, מי תהום מתמלאים, מקווה שהביא גם ברכה בבחינות אחרות. כן, כן. זה מביא אותנו למקום שאנחנו מיד נזכרים באסון הנורא שקרה פה בערב חג עם האח ואחות, עוד פעם אחים, שירדו דרום אל אילת ו... נשטפו. כן, נשטפו ושני צעירים מתוקים מטבריה הרב. ואתה שואל את עצמך, לא רק אני, אני חושב שכל העולה, כל המדינה שואל את עצמה, הרב, מה קורה פה עם אחים? עוד אח ואח, עוד אחות ואחות, עוד אח ואח, עוד אח ואחות. אז מילא, אתה יודע, תבוא, תגיד, כולם טרור. צדר, כל פעם זה מחבל עם מחשימו ושם זכרו, שרוצה לרצוח דווקא אחים. אוקיי, אתה יכול... אבל שיטפון ודאי לא מנסה לפגוע דווקא במכוניות של, של אחים, אלא אם כן יש הכוונה מלמעלה. תשמע, אתה שואל את השאלה, אני מניח שכל מי ששואל את השאלה גם מכיר את התשובה. אני לא יודע אם היה איזשהו ערעור על האחווה בעם ישראל בשנים האחרונות, כמו שיש עכשיו בתקופה, בחודשים האחרונים. מילים שבחיים לא נשמעו, תחושות שהם עולם לא חששו, כאב עצום של אנשים שאומרים אנחנו אולי לא אחים, כשאומרים זה מפורס אנחנו לא אחים. כן, אני חושב שזה כאב הכי הכי חד, כאב חג. ואנחנו מדברים היום אחרי החג, אז כבר אפשר להזכיר יותר בקלות שאנחנו בתוך ספירת העומר. לא ספירת העומר, ספירת העומר זה אמירה שזה מה שהחריב את הבית השני.
ואיך שהרגשנו לא אחים, שכל אחד הלך עם הצדק שלו, כל אחד אומר, אני צודק, אני יודע שאני צודק, ולך אתה בדרך שלך מחריב את עם ישראל, ואני אסוף לך את האסלמים, ואני רציתי להשקות מהמדינה, ואני אסרב לשרת, לא יודע מה. כל אחד בשפה שלו, אני אסב מאשים, כן? אבל לא משנה, אני יודע, ואני אלחם לך בכל התוקף, כדי שאתה לא תחריב את עם ישראל, כדי שאני אציל את עם ישראל ממך. כך נחרב בית שני. כך נחרב בית שני, ו 24 אלף תלמידי רבי עקיבא נהרגו רק כי שהם לא נהגו כבוד זה בזה. עזוב שנאה, רק לא נהגו כבוד זה בזה. ובדיוק אותו סיפור, אותו סיפור בדיוק. היו, כולם יודעים שהיו הרבה יותר אסונות כבדים מה-24 אלף האלה. היו הרבה אסונות כבדים, אבל בסופו של דבר האסון הזה נחרט לדורי דורות, נקבע לדורי דורות, מכיוון שזה יסוד כל המחלוקת. הסיפור לא מתחיל מזה ששרופים אסונים. הסיפור מתחיל מזה שלא נגעו כבוד זה וזה. כי כל אחד אתה אומר מה, אני הולך לשרוף אסונים, זה לא מעניין אותי, זה לא, אני לא חושב על זה. אבל כן, הוא שאני אצייר אותו כמו את פרעה, ונחלי טוב, יתפרסם טוב, וזה יעשה טוב, ונעשה שלט של, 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 של ראש הממשלה שלי כמו פרעה, וזה תופס את העין, וזה, וסוחף קהל, זה לא נגעו כבוד זה בזה. זה לא נגעו כבוד זה בזה. זה דבר נורא. הדבר הזה לבוא ולהעליב אחד את השני. ועל זה אנחנו לא שומעים מוזיקה. אתה יודע כמה שאלות יש לי בתקופת העומר, כבוד הרב, אולי תתיר לי לשמוע מוזיקה, אני לא יכול בלי מוזיקה, אני לא יכולה בלי מוזיקה. הרבה אנשים חשים שזה קשה מדי בשבילהם. אני רואה את זה אצלי בבית. ואני אומר להם, בגלל שזה קשה, זה נעשה, לא בגלל שמישהו שונא אותך, כי מישהו אוהב אותך. מישהו אוהב את העם שלנו ואומר לנו, שימו לב, אל תיפלו בדבר הזה. מספיק נפלנו בו פעם אחת. לטובתנו, כדי שלא נחזור להגיע שוב לחורבן בית שני. אנשים לפעמים לא תמיד יודעים מה זה חורבן בית שני. לא מבינים את זה. חורבן בית שני זה יותר גרוע מהשואה. אם יש דבר יותר גרוע מהשואה, זה חורבן בית שני. זה הרומאים שנכנסו לירושלים בגלל המחלוקת הזאת של שנאת חינם. נכנסו לירושלים, ומה שהם עשו פה, אי אפשר לך לתאר. איזה רוע, ואיזה חזריות, ואיזה רשעות, ואיזה נבסות. והרב אומר שגם זה מתחיל בעם מפוזר ומפורד? לגמרי. הכל מתחיל את זה, כולנו זה כבר... תשמע, אין מאיתנו מישהו שלא מכיר את קאנטו ובר קאנטו, כולנו מכירים, גדלנו על זה. למה? הכי חילוני והכי שמאלני מכיר את זה. אין מי שלא מכיר, זה הזיכרון הכי צרוב ב... בתולדות העם היהודי, קאנצה או בר קאנצה. אז מה, לא למדנו מזה רב? אנחנו צריכים כנראה לעבור עוד שיעור, למדנו, קודם כל, אמר לי פעם, תדע, אמר לי פעם מורנו, אח שלי מנואל, אתה מכיר, אתה משפחה מפורסמת. שמואל. הרב. אמר לי פעם, אמר לי, אתה יודע שמספר חיילי צה"ל שנהרגו, מאז קום המדינה ועד היום, אתה שומע עד כאן מספר הזה, אתה מקבל צמרמורת בגב. גם בגלל הכמות וגם בגלל שזה מזכיר לנו את תלמידי רבי עקיבא. הוא אמר לי, כל אחד מאלה שנהרג, כולל אחי, זה סיכון ל-24 אלה שנהרגו בנם רבי עקיבא. כי פה כל אחד שנהרג... הוא נהרג כי הוא אהב את השני. בדיוק. הוא לא אמר, אלה ימנים, אלה שמאלנים, אני טייס, אני פריפריה. אנשים מסרו נפש אחד על השני, כי אמרו, אנחנו עם אחד, ימין, שמאל, דתיים, חילונים, ימנים, שמאלנים, מה? וזה תיקון. זה 24 אלף, זה תיקון ל-24 אלף האם.
לשמוע את המילים האלה ולשמוע את משפחת מורנו, כפל כפליים. כפל כפליים. ממש ככה. ממש משנה תוקף. זהו, אנחנו נמצאים עכשיו, כנראה שיש עוד איזה שיעור שאנחנו צריכים לעבור אותו. שיעור על אחווה. ושיעור על חשיבות האחווה. יש מצב שאנחנו צריכים לעבור שיעור על הבנה, רב? שמעתי בקצרה מהרב את סיכום הפגישה שלו ביום שני. ראינו בתפילה המדהימה הזאת בגן מיטשל בירושלים עם אלפי אנשים שבאו להתפלל. בתפילה של הרב, אני חייב להגיד, אני עדיין בהיי מהתפילה. אבל הרב אחרי התפילה הלך לפגישה עם... נכניקה למובילי המחאה. כן, אנשים ש... יש לי בין מובילי המחאה, אני יודע אם אנו מובילים, אבל בין הכבדים שבהם. וזה לא פגישה ראשונה. היה גם פגישה עם הטייסים, והיה גם פגישה עם מובילים אחרים בתל אביב, כמה פעמים. נכון, הרב? כן, כן. הרב כבר... לא מספיק. לא מקבל, לא מספיק. ואני חושב שכולנו מסתכלים על עצמנו ואומרים לא מספיק. מצד שני, אני יודע שהרבה מאוד משפחות במפגש בפסח קבעו כלל לפני, אנחנו לא מדברים על הפעם משפטית, לא מדברים על כל הנושא הזה, כי יש אנשים במשפחה שחושבים ככה, ואנשים שחושבים ככה, והפסיקו לדבר על זה בקבוצות, והפסיקו לדבר, כי זה פשוט מביא ממש לקסח בתוך משפחות. ואני חושב שטוב עשו. באמת שאני חושב שטוב עשו. כי בסוף, בתוך משפחה, זה דבר אחר מאשר מחוץ למשפחה. יש יותר מדי אמוציות של קרבה. שאתה לא יכול להרוס. גם אצלנו במשפחה. לא מאמין. כן, יש לי בני דודים שמאל. ממש. שמאל. והרב חושב שזה נכון לדבר איתם על זה, או שעדיף בתוך המשפחה לא לדבר על זה? אני מסכים שעדיף לא לדבר על זה, אבל עדיף כן לברר את הנושא. זאת אומרת, בסוף זה יושב לך בלב. ואתה יודע, אני אספר לך משהו על המפגש שדיברת עליו. האמת היא שמה שאני אספר לך עכשיו זה המפגש הזה של יום שני, אבל זה גם שישבנו עם הטייסים היה אותו דבר, וגם שישבנו עם אורי זקי זה היה אותו דבר, וגם שישבנו במפגשים אחרים, זה אותו דבר. אני אומר לך, אנחנו יושבים מדברים, נשמע את טענות שיש לפחד, זה לא טענות, זה פחד נורא. אנשים שמפחדים מה יהיה, תהיה פה מדינת הלכה. כל האנשים תהיה נשפחות וכולם יהיו בדיסטים להריץ דמוי פרעו, ביבי. ואתה יודע מה, אתה רואה את התמונה של נתניהו בתחפושת של פרעו, ואתה אומר, מה זה הבדיחה הזאת? כאילו, לא מבין את הבדיחה בכלל. לא מבין את זה. מה פה העניין? מה המסר? מה זה הדבר הזה? ואתה עומד בנו אנשים, הוא חושב, מה? אנחנו באמת חושבים שאתם כולכם עדר אחרי ביבי. ומה שהוא אומר, כולכם עושים. ואתם כולכם לא חושבים בכלל. כולכם מצטפים משלשות. ואני מסתכל עליו בן אדם שמולי, ואני אומר לו, אחי, אתה יודע מה, אני לא מכיר אותך, אני באמת מואב בך. באמת, אתה אדם טוב. אני רואה, אני מרגיש, אני חש, אני מרגיש ש... אבל סלח לי שאני אומר לך, זה לא נכון. אני אספר לך משהו שתדע, אני אספר לו. זאת אומרת, תדעי שהלכן שאומרת, שבסנהדרין, יושבים באיזשהו כל... היקף של דיינים, של דנים. ההלכה אומרת, מתחילים בקטן תחילה. למה? כדי שחלילה הקטן ישמע את דבר הגדול,
ויורא יחשוב אחרת, אבל היה נעים לו לחלוק על מישהו שגדול ממנו. אז הוא יבטל את דעתו, כדי שלא יבצר מצב כדי שמישהו לא יאמר את דעתו, כדי שלא יהיה עבר, חלילה, התורה אומרת לנו, עוד כתוב לפני, בגמרא, לפני 2000 שנה, כתוב, לא תגור מפני איש, אל תאגור, אל תחסום את דעתך, תגיד את מה שאתה חושב, ידונו בזה, נכריע בסוף על פי האמת, לא על פי מי גדול מי קטן. לכן אפילו קטן צריך לומר את דעתו, והתורה אומרת, חשוב שאמרת את שמה, אחי, זה לא מהדמוקרטיה. זה מלפני שבכלל חשבו על דמוקרטיה. וזה התורה ככה, זאת אומרת, על זה גדלנו. על זה גדלנו, זה התורה. זה התורה. תפתח, אמרתי, שאלתי אותו. פתחת פעם דף גמרא? הוא אמר לי, לא. הוא אמר, אני מציע לך. זאת אומרת, תפתח דף גמרא ותראה. ותראה דבר מדהים, אמרתי לו. ותראה איך. מסכת ברכות, זה דף הראשון, שכל ילד לומד אותה. המשנה הראשונה. היא מחלוקת. גדולי המוראי, תנאים, הרב לזר, רבי ישוע, רבן גמליאל. אבל זה ככה תורה, ככה תורה. התורה היא כולה רש"י, תוספות, ראשונים, אחרונים. שולחן ערוך, יש לך שח, ותז, ומשנה ברורה, ופתחת שובה, וכף חיים. זהו, ככה אנחנו... המחלוקות הן מחזקות אותנו, לא מחלישות אותנו. אנחנו כולנו בריאים. מחיות אותנו. מחיות אותנו. גדלנו לא להיות עדר. כל הכוח שלנו לא להיות עדר. אז אתה מאשים אותנו בעדריות? תסתכל לציבור, בכל הציבור, בכל הציבור. אחרי שאמרתי לו, אתה יודע, בן אדם כמעט בכה. בית כמה בן אדם? אני יודע, ב-40-50. הוא כמעט בכה. והוא בטוח שכל הציבור פשוט הולך כמו עדר. כן. אנשים כמעט ממש בחור. אמרתי לו, זה הפסטור שמרו, אז אמר לי, למה לא אמרת לי זה קודם? אמרתי, לא נפגשנו קודם. אז למה אתה לא מדבר? הוא אמר לי, למה אתה לא... צריך לקשור את הסביר, למה אתה לא אומר? אמרתי, אתה יודע, אני כמעט כל הפגנה הלכתי. קרמתי כסף להפגנות האלה. למה? אני פתאום רואה שזה... שאתה לא כמו שציירו אותך. אתה בן אדם, יש לו שני אנשים, האישה ממש בכתה, העיניים שלו אדומות, כשהבין שפשוט מישהו מנסה לחלק בינינו, לפלק בינינו. היא אומרת לי, תשמע, אני לא דתייה ולא שומרת מצוות, אבל מבליקה נרות שבת, אני בוכה. בוכה בהדלקת נרות שבת, שלא יהיה פילוג בעם ישראל. בוכה. וחלק מהדמעות היו על השולחן. אתה אומר, איך אפשר? אז אנחנו יודעים מה הסכנה, הסכנה שיש לנו מהפילוג הפנימי, היא פי אלף יותר מאיראן. בטח. היא פי אלף יותר מאיראן. ואנחנו עכשיו בדיוק, כל תקופה צפירת העומר, זה בשביל זה בדיוק. בשביל זה, בשביל זה. דיברנו שם על דמוקרטיה, לא דמוקרטיה, אני לא מבין אתכם, אתם יודעים, אני עוד לפני שלמדתי לזחול, הייתי ילד הכי קטן שבעולם, לא יודע לפתוח את הפה. כבר אז לימדו אותי כמה הרודנות זה דבר גרוע, כמה הריצות זה דבר גרוע, כמה ניצול זה דבר גרוע. כל פתח פתח משפטים, כל פחת משפטים מדברת על זה. תזכור, היית עבד במצרים, אל תחזור לטעות הזאת. תזכור, התורה כל כך הרבה פעמים מזכירה לנו את הדבר הזה. כמה צריכים להיזהר לא להיות... כן, לא להיות כמו... לא להיות עדר, לא להיות כמו פרעו, לא להמשיך את הדרך הקלוקלת שלו. כמה הדבר הזה חשוב. כמה פעמים התורה מזהירה אותם. בדיוק מהדברים האלה. שלא להיות, לא להחזיק בתוכנו... משהו מהפרעוניות הזאת. אנחנו רוצים דיקטטורה? אתם... יש לנו גם את הדיבור הזה של השבחות.
של השפחות. כן. תשמע, אני הכי יקר, אני אומר לך, אני לא יודע איך לומר את זה. אבל אתה מוזמן להכיר את התלמידות שלנו בבית הספר, באולפנה, במדרשות. הבנות שלי, התלמידות, כולם, לא יותר מכלל, הם בדיוק ההפך משפחות. מחנכים אותם בלהיות שפחות. ברור שיש מישהו שטעה, ואנחנו משווים פה בבית דין, שמישהו מנסה להתייחס לאישה כמו לשבחה, ולכן יש לנו בית דין מיוחד שמטפל בנושאים האלה, שלא... שחסרים את האנשים האלה. כן. כדי שלא יהיה, כדי שאישה לא תהיה שפלה, ולא ידרסו אותה, ולא ירמסו אותה, ולא ינצלו אותה. ויש אנשים כאלה. יש אנשים כאלה שעושים את זה, ואנחנו כחברה... יש רשעים כאלה, הם לא אנשים הרב. כן, רשעים כאלה, נכון? ותפקידנו כחברה לבאר אותם. עד דק. עד דק. תפקידנו, תפקיד כולנו, תפקידי ותפקידך ותפקיד כולנו. אמת. אבל כל הסיפור הזה, ניצול מיני, אנחנו, מה, לומדים את זה מתנועת מיטו? לומדים את זה מספר בראשית. זה אצלנו טבוע בנו מספר בראשית. מאברהם אבינו. מדור המבול. על זה נחרב העולם במבול. על יצור מיני. ולקחו להם נשים וכל השאר בחרו. על זה נחרב העולם. כן. כל ילד יהודי גודל על זה. גודל על זה. ספר בראשית. זה א' ב'. יש אנשים שלמדו את ספר בראשית ומתנהגים אחרת. בכל חברה יש, לצערנו בחברה... ולפעמים יש להם אפילו זקן ארוך. כן. ולפעמים הם גם מגולחים ובלי כיפה. נכון. טיפלנו בסיפור הזה של הסוהרות מכלא גלבוע. כן. שם זה לא היה חברה חרדית שמחפה. שם זה היה... מדינה שנתנה לזה לקרות. פרקליטות המדינה, פרקליטות מחוז צפון, מפקד הכלא, מפקד הישיר, השר לביטחון לאומי של אז. הכנסת חיפתה על הסוערים. כולם חיפו עליהם. עכשיו, בסוף זה התפוצץ. אבל היה... זה לא אומר שאני לא מקולקלת, זה לא אומר שיש בועות שצריך לתקן אותן. אבל אמרתי להם, זה בכל החברה קיים, בכל חברה זה קיים. וצריך לבאר את הנגע הזה. וברוך השם, אנחנו כבר לא בתקופת האבות. אז זה היה נורמה. נורמה, לגיטימית. האבות עשו עבודה, וזה לא נורמה לגיטימית. פעם אחשוורוש היה נורמה, כל מלך היה עריץ, סירש על עצמו, לאנוס את כל מי שחפץ. נו, אחשוורוש? אחשוורוש, חם במחמור, סדום ואמורה, זה היה נורמה. היום, ברוך השם, זה לא נורמה. עדיין יש שבועות שצריך לטפל בהם. אבל אני אומר לך, דיברנו, הם כל הזמן אמרו לי, אז למה אתה לא מדבר? אז איך אנחנו יוצרים עוד דיבור הרב? אז זה אמרתי בהתחלה, יכול להיות שצריך יותר הבנה. יכול להיות שהם פשוט לא מבינים את העולם שלנו. עכשיו בוא נגיד את האמת. בסדר? יש לי חברים שאינם שמרו תורה ומצוות. בסדר? מהאגף השמאלי של מדינת ישראל. ואני מסתכל מה מעסיק אותם, עם מה הם מתמודדים כל היום, לפני ההפגנות האלה. בסדר? ו... כמות השעות שהם רואים טלוויזיה וסרטים, אני, אין לי שנייה ביום שאני רואה טלוויזיה וסרטים. א', אין לי זמן לזה, ב', לא מכניס את הדברים האלה הביתה. שברוך השם, ארון מלא ספרי קודש, שכשיש רגע, מראים ספר קודש, ולא פותחים, לא יודע, טלוויזיה. אנחנו נמצאים בעולמות שונים. אני מבחינתי רק לקחת יום לטייל בארץ ישראל.
ואני רואה את המספרים של אנשים שעוברים בנתב"ג כל רגע שיש חופש, שחייבים לטוס לחול, ואני אומר, למה? אנחנו נמצאים בעולמות שונים הרב. זה נכון שאנחנו אחים, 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 אחים. אבל בסוף, אני לא מתפלא שאנחנו נמצאים במקומות שונים. הרי הם יושבים כל היום ורואים את מה שהזבל הזה מוכר להם. ואתה שואל את עצמך, כאילו, מה הסיכוי שבן אדם יישב, יקשיב לחדשות 11, 12, 13 כל יום, ולא יושפע בסוף? אומרים לך, לא, לא, רק דע את האויב, רק תדע מה, זה חלילה האויב, אבל דע מה, מה הם חושבים, מה הם מדברים. בסוף זה מטפטף. אני אספר לך גם משהו ש... אבל אשמים אנחנו. הוא סיפר לי שהם באו להפגנה בירושלים, אז הוא בא עם שני ילדים שלו. ופגשתי מישהו שמהצד השני, מה שנקרא ממחננו. ואנחנו הולכים דגל, והוא הולך עם דגל. והילדים שלו. אז הוא אומר לי, דיברנו ככה, אני אמרתי דעתי, והוא אומר את דעתו, ואז אומר, אותו אחד, אומר לילדים שלו, תקשיבו, האנשים האלה הם האנשים הכי רעים שיש, הוא מצביע עליי ולילדים שלי, אומר, שאתם יהיו בצבא, תדעו את זה, אומר לי, הילדים שלי צריכים לשמוע את המילים האלה, מה הם יחשבו? אני באמת שמעתי את הדברים האלה, הזדעזעתי לגמרי. אמרתי, מי מסוגל לומר דבר כזה? איזה נזק הוא עושה? איזה נזק? בעיקר לא ולמשפחה שלו. עושה נזק לעם ישראל. ברור, אבל אני אומר, במיוחד הדור הבא שלו. ודאי, אם אתה אומר לילדים שלך שאתם צריכים לפגוע באחים שלכם, מה אתה חושב שיצא מזה? אותו אחד שאמר את המשפט הזה לילדים שלו, ואמר את זה חלק מביקוח, אולי בתוך כעס, יצר נזק עצום. הוא אומר לי, הבן אדם הזה, הוא אומר לי, אני, הוא לא אמר את המספרים, אבל אני אמר לך שהוא תרם מיליונים למחאה. הבן אדם הזה אומר, אני תורם אותה כי אני מפחד מאנשים שיגידו משפטים כאלה. ויש לי בתוכנו אנשים שמדברים בשפה מבהילה. מבהילה, ואני מבין את הכאב. נשמע, גם אני כואב את הכאב הזה. אבל אם אנחנו נדבר בשפה מבהילה כזאת, אני לא רוצה לחזור על המילים שהוא אמר לי, אבל אולי אני אחזור, מה לחזור? להגיד לך שאתה עולם אני לא לחזור. חשוב שנשמע. אחרי זה נמחוק. אותו אחד אמר לבנים שלו, תהיו בצבא ותקבלו נשק, קודם כל תראו בילדים האלה. אמר לי, זה מישהו אמר לי פה בירושלים. אני, אתה יודע מה, כמעט עשיתי קריאה. כמעט עשיתי קריאה. אמרתי, איך? אני אשם. איך אני בעבודתי כרב לא הסברתי מספיק את הבעיה? איך אנשים אומרים משפטים כאלה? אדם שומע משפטים כאלה, אז הוא אומר, טוב, חובה למנוע מהם כן דמוקרטיה, לא דמוקרטיה, יש למנוע מהם לשלוט. כן. אם הרב אמר את זה, אם הרב, חלילה, אם אותו בן אדם אמר את זה על הרב, מסתום שהוא לא אמר את זה רק פעם אחת. כן. אני אומר לך, זה פשוט דבר נורא. אנחנו צריכים לשבת לחשוב איך אנחנו מגברים את האחווה. אני אומר גם בינינו. לפעמים אתה שומע אנשים מדברים, אומרים עליהם ערב רב. אני אומר לך, זה לא ערב רב, זה טעות. אני אזכיר משפט חשוב. אני מעולם לא שמעתי מהרב אליהו את המילה ערב רב. וזה לא שהוא לא הכיר את המקורות. הכיר טוב את המקורות. מה שהרב מדבר על היום, אבל ביציאת מצרים היה ערב רב. אבל אני אומר שהרב הכיר את המדינה, התמודד עם הבעיות של המדינה,
זה לא שלא הכיר את הבעיות, הכיר את הבעיות. ואף פעם לא אמר... נלחם נגד הבעיות. נלחם נגד הבעיות. ישב בקרב בגלל הבעיות. הוא מעולם לא אמר על יהודי אחר, ערב רב. לא אמר? אז מה, אתה יותר חכם מהרב? אתה יותר מבין מהרב? קשה לי להאמין. אני רואה את הדברים האלה, צריך לזכור אותם. אנחנו נמצאים במציאות שאנחנו גם התוכנו צריכים להיזהר במיוחד לספירת העומר. איך אומר רבן ישראל, זה הזמן להראות אותות אהבה ואחווה ורעות לבני ביתו ולכל האחרים. זה הזמן שאנחנו צריכים לעשות את התיקון הזה. איך עושים את זה הרב? קודם כל בתוכן. אני אומר, יש פרטי ויש כללי. אני אספר לך סיפור, עוד סיפור. סיפורי האלים. הייתי בעלל שהיה בתל אביב, זה היה עלל מאוד מרתק. ביום שלישי עשינו אותו. הכלל הזה התחיל בשעת 8:30, ואני רגיע להתפלל בנץ. אז אנחנו נתפלל באיזה מקום בנץ, בעוד השרון. גרעין תורני, מדהים, מדהים, מדהים. אני מגיע שם בנץ, אני פוגע שם איזה חבר שבעולם רגילים לקרוא לו חילוני. אבל הוא אומר לי, הרגשתי בבוקר שאני חייב בואי להתפלל בנץ. בחור, אתה רואה אותו. אני מניח שהוא הולך בלי כיפה ברחובות וכו'. קם לנץ לתפילה, לתפילה. ואני מתקשר אליו אחרי התפילה, אני אומר לו, אחי, שמחתי לראות אותך וזה, קיצור. אני שאלתי, תגיד לי, מה אתה עושה עם הסיפור הזה של ההפגנות והמחלוקת? לא. הוא אומר, אני כל יום בוכה. אני אומר, כל יום בוכה? בטח, איזה אסון זה כאן, איזה מסוכן, זה חולה. הוא פיקח, מבין. הוא אומר לי, זה אסון, זה צריך בוכה. אני אמרתי, למה אתה בוכה? אני אמרתי, שני יעשה. אמרתי, תשמע, אתה מכיר את כל המפגינים, חברים שלך. אני מכיר את הרבנים. תביא לי 1,000 שמאלנים מפגינים, הכי קשוחים שיש, נביא לך 1,000 רבנים, נזכור את בענייני האומה, נשאר לדבר, רק לדבר, תראה שחצי מהמחלקות ייפרטו. או, הלוואי. הוא אמר לי, אני לוקח את זה על עצמי. אני עושה את זה. הוא אמר לי, או, תודה רבה, איזה מלא פגשתי אותך. במקום לבכות, אני אעשה משהו. אני אומר את זה לכל אחד, מחברים שלי. אני, אתה יודע מה מהדהב לי בראש? נו. הוא אומר לי, למה אתה לא מדבר? אמרת לו, אחי, אני לא מדבר, אני בשנה גם מדבר. מה שלא מדבר, אני כל הזמן מדבר. זה עבודה שלי לדבר. כן, הבעיה שהרב לא ישן הרבה. כן. לא, הבעיה היא שאנחנו כנראה לא מספיק מדברים. צריך לדבר יותר. אנחנו צריכים לדבר יותר אחד עם השני. זה אני אומר לך, אני אומר לכל החבריי הרבנים. בוא, גם אם מישהו סוגר לך דלת, תתכנס מהחלון. כשמדברים, אני כל פעם, אני אומר לך את זה, רב אבי, כל פעם שניצבתי ונפגשתי עם אנשים, אנשים היו בסוף חייהם. שמע, קראתי לך בויקיפדיה, אתה נראה אחרת. אתה יודע שמה, הייתי בטוח שתגידים אחרת. אני אומר לחביבי, מחשיב שיצא, זה אבא שלך. זה אבא שלך נראה כמוני. איך אין סבא שלך נראה? כמוני בדיוק. מה, ואני מביא לך משהו של מישהו אחר. זה התורה של עם ישראל, זה לא התורה של... זה התורה הכי יפה בעולם. יותר יפה מהדמוקרטיה היוונית. של אנטיוכוס ושל טיטוס ושל... להבדיל. מה? מה אנחנו צריכים בשלך? כן, אבל הפחידו אותם כל כך מהתורה הזאת, הרב. זה הבעיה. נכון, נכון. זהו, זה בדיוק הבעיה. הסניעו אליהם את התורה, הרב. כמו שאתה אמרת. ממש הסניעו אליהם את התורה. הסניעו אליהם ציבורים, הסניעו אליהם אנשים, הסניעו אליהם אורח חיים. זה פשוט לא יאומן. לא לחינם כתוב בהלכה. אבל אשמים אנחנו, אהב. בדיוק.
השונים אנחנו. ההלכה הכי חמורה, העברה הכי חמורה זה חילול השם. חילול השם, זה העברה הכי חמורה. שזה בדיוק הדיבור ש... כאילו נותן לי לגיטימציה. יש להם לגיטימציה בזה שהם חושבים ש... התורה היא חשוכה וחשובה, התורה היא נבערת, והתורה היא נגד נשים או נגד... נגד אחים, התורה היא בעד שנת חינם, היא בעד ניצול, היא בעד רשע. זה חילול השם. זה החילול השם. שהוא יותר חמור מהעבירות החמורות ביותר שיש. אז כתוב בנוקים, רבה חילול כפרה, נכון? חמור מכולם, כי זה גורם האנשים עבד, אה? אם זאת התורה... עדיף להאמין בדרווין. חשתי לרבה לי, עם כל שפגשתי, לא פגשתי אחד שאומר אני לא מאמין באלוקים. באמת? זה היה אחד. אחד לא היה. אחד לא היה. פגשתי הרבה כאב, הרבה כעס, הרבה... אחד לא אמר לי אני לא מאמין באלוקים. אני מניח שיש כאלה. יש כופרים בדור שלנו הרב? לא יודע, אני מניח, אני תמה אצלך, תמה אני... הרב קצת קטוע. אני מתנצל. אני אומר, אני מתנצל למה שאמרתי. יכול להיות שאין. אני אחר לא פגשתי, בסדר? לא יודע, יכול להיות שאין. לא משנה, זה מה השאלה. כן? אני אומר, זה לא, הדיון הוא לא בזה בכלל. הדיון הוא בכך שהכל נראה להם עקום. הם לא מבינים שזה ישר. כן, זווית ראייה שלהם יקום הערב. או שיש אנשים... או שאנחנו לא הצגנו להם את זה בצורה ישרה. או שאנחנו לפעמים לא התנהגנו בצורה ישרה. כי שיינברג אחד עושה לך נזק שאתה לא יכול חילול השם מטורף. ברלנד אחד, עושה לך נזק שאין כדוגמתו. ולדר, בטח. כל אחד כזה עושה לך נזק שלא השם שאין לך, שזה פשוט אין לו אחבריה. נו, תראה את הרבנים האלה, תראה את הדתיים האלה, נו, זה כל מסחרה, כל שקר. ולמה... אני רואה כל כך הרבה חוסר הבנת אמת בעולם. אתה כאילו, יש דברים שהם שחור ולבן. בסדר? רואים איך כל העולם הולך ומגנה את זה ששוטרי משטרת ישראל הוציאו מהר הבית מתבצרים עם זיקוקים ואבנים בצורה שאף אחד לא נפגע. בסדר? לעומת זאת, ואת רואה גינויים בכל העולם. בסדר? לא, אני לא ראיתי. גינויים בכל העולם הרב. אוקיי? כן. לעומת זאת, אמא נרצחת יחד עם שתי הבנות שלה, ואף מילה ואף פוצה פה. זה לא הזוי? זה בודח, מה זה מה ש... נו, אז מה... זה כאילו, אדם רוצה לראות את העולם בצורה עקומה שהוא קורא לה ישר, מבחינתו זהו, זה הישר. נו, אז מי שרוצה לראות, ושוב, אני לא מוריד מעצמנו את האשמה. אני חושב שאנחנו צריכים לוודא שכל אינטראקציה עם אדם דתי, או עם כל דבר שקשור לדת, חייב להיות קידוש השם. כל דבר שאנחנו עושים שקשור לדת, לא משנה אם זה קבורה, לא משנה אם זה מקווה, לא משנה אם זה עירוב, לא משנה אם זה כשרות, לא משנה... כל דבר שקשור לדת... או לעקוף עם האוטו. לעקוף עם... נכון? נכון? או לצפוק פה בהמה בכביש. מה? או לצפוק פה בהמה בכביש. נכון, בטלוק. שאדם לובש כיפה על הראש, הלו.
עכשיו, הרב, אני משער לעצמי שהרב גם שמע פידבק מאותם אנשים שהרב פוגש, האנשים הצדיקים האלה שפשוט לא מבינים את הציבור שלנו, מתי שהם הגיעו לבני ברק בהפגנה. כן, זה סיפור מרתק. טוב שהזכרת לי. הוא אמר לי, תשמע, הוא אומר לי, באנו להסכים לבני ברק. מה, ביום שני האחרון? הפגישה ביום שני האחרון, אותו אחד, שוב אני אומר, מבחירי המשק, מראשי המפגינים. הוא אומר לי, הוא אומר לי, יש לי עבודה, יש לי אלפים רבים של עובדים תחתיי, אבל אני לא מפספס שום הפגנה. וכשאתה הפגנה בבני ברק, אז אומר, באתי לשם, באנו כולנו חמושים במוסר להטיף לחרדים האלה שלא מתגייסים, ופה ושם, ובאנו לשם, והם קיבלו אותנו באוגות, ובשתייה, ובחיוך. בצ'ונט. בצ'ונט, ובמוזיקה. אמר לי, תשמע חביבים, ניצחו אותנו, תרקו אותנו ונשקנו ברגע. פשוט, אחרי שאתה מקבל עוגה, גם אם לא חסר לך עוגות, וגם אם אתה לא רעב, נותנים לך עוגה ונותנים לך לשתות, ומראים לך פנים, מדברת, הפחות כועס, אתה מוכן להקשיב. והיה שם מלא דיבור בהפגנה הזאת. הרב שוב קטוע. כן, סליחה. לא, אנחנו לא מצליחים לשמוע את הרב. מכיל הרב. לא, עוד לא. אולי זה הגשמים בצפת, הרב. ברוך השם. ברוך השם. עכשיו קצת שיותר טוב, הרב. כן. אני אומר, דוגמה למפגש אחד. כן. אבל זה כל המפגשים שככה, כל המפגשים שככה היו. לא, הרב עדיין כתוב הרב. מחילה. הלו. כן, הרב. עכשיו קצת יותר טוב, כן. אני אומר, זה כל המפגשים שלנו ככה היו. כל המפגשים היו באופן הזה. כשאתה בא, ואתה מדבר, ואתה מתברר לכולם שהכל דמיונות. והכל דמיון. אני לא רוצה לומר 100% דמיון, אבל לא, יש עוולות שקורים בציבור הדתי. יש, בסדר? הרב הזכיר את שיינברג, הרב הזכיר את ברלנד, הרב הזכיר את את ולדר, ויש עוד המון, בסדר? לצערנו יש, לצערנו הגדול. ראיתי את ליד הצדיק מהבית דין בתפילה ביום שני. אתה רואה בן אדם נחוש, נחוש לבטל את הרע בעולם, ואתה אומר, תשמע, זה קורה, מבטלים את הרע. מצד שני, כל אחד ואחד חייב לוודא שכל אינטראקציה שיש לו מול אדם אחר, ולא משנה אם זה אדם דתי או לא דתי, קידוש השם, לא כבוד זה בזה. תתחיל מאשתך, תתחיל מהילדים שלך, תתחיל מהשכנים שלך, תתחיל ברכב, תתחיל אמר בן ישחי, כל דיבור שהוא תחיל במאור פנים, בנחת רוח, בחיוך. איגרת הרבן. כן, ממש. זה הדבר הכי חשוב. אנחנו צריכים פשוט לדעת, זה המשימה הגדולה ביותר בימי ספירת העומר. לא רק במספרת, אבל עכשיו אנחנו במיוחד עם אלה. אני חייב לספר לך, רב אבי, זה לא איזה סיפור פשוט, אבל בעיניי הוא סיפור שמאוד נגע בי. קראתי פעם באחד ימי תשעה באב את הספר מלחמות יהודים של יוסף המתתיהו, שהוא מתאר את זה מהכיוון של הרומאים, לא מהכיוון של היהודים. כן. והוא מתאר את את השפיכות דמים שהייתה בחורבן על ידי הרומאים. אתה משתגע, אתה משתגע, אתה תראה מה קרה מבחינת חינם. אבל האמת היא, זה לא רק זה קרה, כל 2,000 שנה שאנחנו סובלים במאותם 24,000 במאותה שנת חינם, זאת אומרת 2,000 שנה
טובחים בנו מיליונים, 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 מיליונים. בכל דור היו בהיסטוריה 100 עליות דם, 100 גירושים בערך. ומאות פרעות, מאות פרעות. מאות. כן, ראינו את הרשימות. וכל אלה זה הכל תוצאה של שני התחינם. אז אתה מדבר על זה גפרור שמדליק יער שלם. יערות שלמים. לכן החובה להאיר פנים ולנהוג כבוד זה בזה בתקופה הזאת היא אבסולוטית. גם אם אתה הכי צודק של העולם, תאיר פנים. גם אם אתה הכי, תאיר פנים. ובטח ובטח אם אתה לא הכי צודק בעולם. כן. זה לא משנה. האמת היא השלום יאהבו. זה הכיוון, זה הדרך. הרב, יש הרבה עבודה. יש עבודה, ברוך שאנחנו מתקדמים. אתה יודע, אני אפילו אנשים אומרים לי, מה, אין סיכוי. אני אומר להם, זה לא שאין סיכוי. יש כלל שאומר, לאל גומר עליי. אנחנו אומרים את זה, ספרדים אומרים את זה, בלשם ייחוד של ספירת העומר. אקרא לאלוהים זיון, לאל גומר עליי. פירוש, גם אם המשימה נראית לך בלתי אפשרית, כי מולך עומדים יחצני, ועומד המון כסף, ועומדים הרבה אנשים בעלי אינטרסים, והרבה אומות מתערבות, השלוחות כסף, ומה אני כבר אעשה? משגש אחד, חיוך אחד, יפתור את הבעיה, מולי עומד פרעון פירמידות. לא, חסיד, פרעון, אני אומר, מעצמות עומדות מולי. גם, כזה שחור אומר, אתה תעשה אצלך, אני אעשה את שלי. גם אם בקום המדינה, המדינה קמה גם כן מאנשים שלא היה להם שום סיכוי, שום סיכוי. אבל הם האמינו, הם האמינו, גם הם לא דתיים, הם האמינו. הם האמינו שהקדוש ברוך הוא מתערב, ובסופו של דבר, המדינה קמה. הדבר הזה קם, קם ונהיה. גם, לדעת, אנחנו נעשה את שלנו, גם אם זה נראה לפעמים שמולנו עומדים כוחות גדולים, חזקים, עוצמתיים, עשירים, כל המילים הנכונות, כן? אף על פי כן, אנחנו צריכים להמשיך, בסוף, בסוף, כדי שהוא יעזור, האל גומר עליי. אתה מתחיל, הוא מסיים את העבודה. אוקיי. והרב, הימים האלה שספירת העומר יש להם יותר פוטנציאל לתיקון מאשר ימים רגילים? בוודאי. כיוון שאלה ימים שבהם הקדוש ברוך הוא מעלה אותנו, מדרגה אחר מדרגה, אנחנו מדברים, חסד, גבורה וכו', נכון? אלה ימים שבהם אנחנו עולים צעד אחר צעד. זה התפקיד של הימים האלה. שמע? לעלות... לעלות לקראת מתן, הרי כל מתן תורה מתאפשר רק כאשר יש לנו את האחדות הזאת. ולא רק השאלה במאבק מול טיטוס, או מול אויבינו. והשאלה היא, אם לזכות לקבל תורה, צריך לזכות לקבל תורה מתוך אחדות. אי אפשר לקבל תורה, אי אפשר לקבל... כי יש אחד בלב אחד. כן. שום הדרגה רוחנית, אם אנחנו לא נדון כבוד זה בזה. אי אפשר, אני אומר, ואני אומר לכם את זה גם, אני אומר את זה גם מתוך מה שראיתי. הייתי בבית של אבא עליו השלום. כולם אומרים שהרב היה גאון וצדיק, וצלותיו נשמעות וכו'. אבל הגאונות הגדולה ביותר שלו הייתה, ראית הרב אבי, ראית. איך הוא מתייחס לאנשים. זכיתי. זכית לראות. זה הגאונות. ככל שאתה יותר דבוק בתורת האמת, אתה דבוק באמת של התורה, בנשמה של התורה, אז אתה דבוק לאברהם אבינו, אתה דבוק למשה רבנו, בני משה, מאירים כתני חמה, אתה דבוק לשירה של דוד המלך, אתה דבוק לחיוך של רבי עקיבא, ואם אתה דבוק רק לחיצוניות, אז אתה עלול להיות צדיק ורע לו. או גם רע לאחרים. חלילה וחס. חלילה, כן, חלילה וחס. ואני צריך לדעת, להידבק
באבות, לא לכן אנחנו מזכירים כל ברכת הגאולה, מביא גואל לבנר מהם, והם זוכר לך, אז באבות, זה לא שהוא רוב חוזר, אתה צריך להיות, אתה תהיה כמו אברהם, אתה תהיה כמו אברהם, אז מביא גואל לבנר מהם. יפה מאוד. רב, אנחנו עושים את השידור הזה עם הרבה מטלות, אבל הרבה מטלות גדולות, אבל בעיקר קטנות. זה נכון שאפשר ללכת לקחת את בנייני האומה, ואפשר ללכת להקיע, כמו שהרב אמר. אבל אני חושב שהטיפין הקטנים האלה, של הדרך שבו אנחנו מתנהגים, האינטראקציות שלנו מול האנשים האחרים, ולא משנה מי הם ומה הם, גם בני המשפחה שלנו, בעיקר אולי בני המשפחה שלנו, כמו שהרב אמר, הסובבים אותנו, שכנים שלנו, חברים לעבודה, חברים לצבא, חברים לספסל לימודים, חברים לאוניברסיטה, חברים למכללות. אל תגיד לו ערב רב. מה? אל תגיד לו, תגיד לו אחי. אני אומר לך עוד משהו, רב אבי. נו. כל התפילה. אני אומר לך, תפילי, כל התפילות שלי זה עליהם. אני אומר, שים שלום, אני חושב עליהם. אני חושב ברכת כהנים, אני חושב עליהם. אתה חונן לאדם דעת, השיבנו, אבינו תורתך, אני חושב עליהם. השם שפתי תפתח. בדיוק. כל התפילה, אני חושב על החבורות, על האנשים האלה, אחים שלנו. אחים אהובים שלנו. לחשוב עליהם ככה, להתפלל עליהם ככה, לדבר עליהם ככה. ועד השם נראה הרבה ישועות. ולהתחיל את היום ולהגיד אני אוהב כל יהודי. בדיוק. אולי גם להמשיך את היום לאהוב כל יהודי. זאת השם. כבוד הרב, אנחנו נגיד תודה ענקית למורנו ורבנו רב שמואל אליהו רבה ראש לעיר צפת על דברים שאני יודע שלי נכנסו ללב. מיכאל אנקרמן מראה לי שגם לא נכנסו ללב. אין לי ספק שלכולנו בעזרת השם זה ייכנס ללב, והיא רצון שזה יהפוך למעשה, שנזכה בעזרת השם לאהוב כל יהודי ולעשות מה שאנחנו צריכים כדי לוודא שהם גם אוהבים אותנו. כאן אבי ברמן מסיים אתכם את תוכנית אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת שמיני תשפ"ג, וכמו שאמרתי מיכאל אנקרמן פה איתנו היום. תודה מיכאל, שר כוח גדול, שנשמע בשורות טובות, שהמשיך ברכה לעם ישראל והתגבר הברכה לעם ישראל. נזכיר לכל המאזינים שלנו שמחר בשעה 12, כמו כל יום שישי בשעה 12, אנחנו נהיה פה ברדיו גלי ישראל בתוכנית חיים כהלכה עם מורן ורבנו הרב שמואל אליהו רבה ראש לעיר צפת. למאזינים שרוצים לשלוח שאלות או לעלות לשידור, בשמחה רבה. עד אז נאחל לכולם לילה טוב, בשורות טובות לעם ישראל ורפואה שלמה לכל החולים, ומיוחד לאורה בת ריינה.